Yeshiva World. אה, בגלל צורשת. מה אתה נהיית נראה בפועל? לא, אני רצתי. הלו. Antisemitismus. Ja, lock mich das an. Hast du nicht mal der Fug? ganze familie kol mishu shal ma kara ba oto yom shayti po ba oto zman shayti ba chutz haya kacha halachti ba yochav achat tfila berach ze berach ba 11 ba boker halachti im atfilin sheli ve im khalifa ve im kippa ve acharei ze higi acharei ze ani medaber medaber ba telefon ve pitom ani margish ma ze beta chazaka achora ba ze haya ba resht hufta kibalti beta aravi echad imach shemo kafatz alai ve hevi li ma ze makah chazaka ba resht hufta ואני כאילו הייתי כזה בשוק, אני לא ידעתי כאילו, חשבתי שזה מישהו עושה איתי צחוק, שמישהו כאילו בא לחבק אותי, ובמקום זה בא והביא לי ביתה, ואני עכשיו כאילו עדיין כזה בשוק, ופתאום אני מסתובב, ואני רואה את הערבי הזה ככה הולך עם כזה מבט עצבני, והמשיך ללכת, ופתאום אחרי זה ברוך השם ראיתי את בני גילקרוב, שהוא הגיע אחוריי, והגיע ואמר לי, ואת את הפוליציה קומטיץ, כך הוא אמר לו, והמשכנו ללכת אחריו, וזהו, והוא הביא לי, זהו, וזה מה שהיה כל הסיפור. כמובן יש יותר מה לנפח ויותר, אבל זה בתמצית זה מה שהיה סיפור, היית משגשלגן עם הרגל שלו הביא לביתה וזהו, ואחרי זה ברוך השם הגיע משטרה והביאו לו קצת מכות גם, כן, כי הוא עשה, הוא רצה לברוח מהם אבל זה מה שקורה, זה ברוך השם אני בריא ושלם, טוב שזה לא היה סכין וטוב שלא משהו אחר, אבל משהו אחד חייב להגיד יהודים צריכים להיות זהירים, זה היה בטאבה שטרסה וזה היה לאט פנורמה אופטית, כאילו ממש באזור של יהודים זה מה שהיה כל הסיפור